אם הריסים שלך לא נוגעים לך בגבות, האם באמת הדבקת אותם? שלום לך ולך ולך. ברוכים הבאים למומלצי חודש ספטמבר. היום אנחנו הולכים לדבר על המוצרים שאני אהבתי החודש הזה, ועל מוצר אחד ש... הפתיע אותי, אני לא רוצה לעשות יותר מדי דרמה לגבי העניין הזה, אבל כן, אתם תראו בהמשך. וכמו בכל סרטון מומלצי חודש, אז גם בסרטון הזה הולכת להיות הגרלה חדשה לחודש הקרוב, וגם שם הזוכה מהגרלה הקודמת יופיע בתיבת המידע. תיקחו לכם משהו נעים לנשנש, משהו טעים לשתות, ובואו נתחיל. אז המוצר הראשון שהייתי רוצה להמליץ לכם עליו זה בעצם ריסים, כן? כל מי שעוקב אחריי, אני בטוחה שאתם הבנתם את הפטיש שלי לגבי ריסים, ריסים דרמטיים. אם הריסים שלך לא נוגעים לך בגבות, האם באמת הדבקת אותם? אני מאוד אוהבת ריסים, ככה עמוסים, עסיסים, ארוכים, סיסירים. אז אני הייתי רוצה להמליץ לכם על שני סגנונות של החברה יאנה פרוביז. אני חושבת שאין מישהי שלא מכירה את יאנה פרוביז, זאת בעצם יוטוברית שמציגה כאן בישראל, מייצגת בכבוד את כל משפחת היוטיוב. אז יאנה הוציאה לא מזמן ליין של ריסים, ואני מאוד מודה לה על זה שהיא בחרה לשלוח לי את כל הסדרה כדי שאני אתרשם ויראה מה אני אוהבת, מה אני אוהבת פחות. ומי שעוקב אחריי באינסטגרם הביוטי, אני חושבת שאתם שמתם לב שאני די חורשת על שני סגנונות בזמן האחרון. הסגנון הראשון שהייתי רוצה להמליץ לכם נמצא עליי עכשיו, תראו איזה רוח זה, אני מתה על זה. That's what she said. הסגנון הזה קוראים I feel fancy. והנה אני מראה לכם כאן קופסה חדשה ויפה ולא מלוכלכת באיפור. והסגנון השני שאני מאוד אוהבת, ואני חושבת שזה מאוד מחמיא לצורת עיניים כמו שלי, לצורת לעיני שקד, קוראים לו All That Jazz. ואני חושבת שיאנה עשתה עבודה מעולה, המחיר של הריסים האלה הוא מעולה, אפשר להניח אותם בצורה מאוד נוחה וקלה על העין. החוט שבעצם הריסים מחוברות אליו מאוד מאוד נעים, הוא לא דוקר, לא בקצוות, לא באמצע, ובאמת שאפשר להשתמש בהם המון פעמים אם שומרים ואם מורידים בעדינות, אז כאילו אפשר להסתדר. לפני שאני ממשיכה הלאה, אתם בטח תשאלו את עצמכם ובטח תשאלו אותי איזה אודם יש עליי. אז עליי היום ליקוויד ולווט ליקוויד ליפסטיק של ג'פרי סטאר בשם מרמייד בלאד, בעצם דם של בת הים. אז כן, זה אודם של ג'פרי. המוצר הבא שהייתי רוצה להמליץ לכם זה בעצם משהו שגם הייתי אובססיבית אליו, וכבר אפשר לראות שאני מתחילה ככה לרוקן את זה לאט לאט. זה בעצם הקליק אנד גלו של לנקום. אני חושבת שכבר המלצתי לכם עליו, ועכשיו שאני חושבת על זה לא נעים לי לחזור על עצמי, כי זה כאילו, לא יודעת, לא מקצועי כזה. אז בכל מקרה, גוון מספר 3 לפי דעתי הולך להתאים להמון גווני אור, לבהירות ממני, לקיאות ממני. אני חושבת שזה גוון מאוד אוניברסלי, ואני מאוד מאוד אוהבת את האפליקטור הזה. באמת אפשר ככה להיכנס לכל המקומות ולחסוך בזמן, והאיילייטר מעולה, מתשתש גם עם הביוטי בלנדר, גם עם האצבעות, גם עם מברשת. באמת, מוצר איפור מעולה. נקסט, הייתי רוצה להמליץ לכם על המאסקרה של YSL. אני יודעת שאמרתי את זה פעם המלצתי עליה, ואני מוצאת את עצמי שאני כל הזמן בוגדת וחוזרת למאסקרה הזו. מאסקרה מהסדרה Volume Effect for Seals, משהו כזה, בכל מקרה. מאסקרה מעולה, אני חולה על הריח של המאסקרה הזו, אני כאילו לא יודעת מה זה הפטיש הזה, מה זה הריח הזה, אם מישהי יודעת, בבקשה תגידו לי, אני אפילו לא יודעת לתאר לכם מה הריח הזה מזכיר לי, אני פשוט אוהבת את הריח הזה. מאסקרה שחורה, רטובה, אני מאוד אוהבת את האפקט שהיא עושה, וכן, כל פעם אני הולכת וחוזרת למאסקרה של YSL. המוצר הבא שהייתי רוצה להמליץ לכם, יכול להיות שגם קוראים להצטי אותו, אני לא יודעת, אבל ראיתם אותו בטח בסרטונים שלי כבר, וזה בעצם הקונסילר של נארס בגוון ג'ינג'ר, שזה בעצם מדיום 2, קונסילר שמגיע באריזה כזו,
ואני חייבת להגיד לכם שבלי קשר, הקונסילרים של נארס, אין אף אחד שיכול להשתוות להם, בואו נתחיל מזה. ודבר שני, הגוון הזה, ג'ינג'ר, זה גוון שמסתיר כאויות ככה, שמעתם? והוא מתאים לי לגוון האור שלי, ובאמת אני לא צריכה לעבוד איתו יותר מדי, הוא גם מתאים לי להערות וגם להסתרת כאויות. בעצם העובדה שהוא מגיע ככה בצנצנת כזו, אז באמת מאפשר לי לעבוד עם מברשת או עם אצבעות כשציפורניים שלי מאפשרות להיכנס ככה לתוך הג'אר. אבל כן, אני מאוד מרוצה מהקונסילר הזה, אני בהחלט הולכת להיכנס לספורה, פעם הבאה שאני בחול עם מדינה שיש לה ספורה, ולרכוש את הקונסילר הזה גם עם סטיק. וכן, אני חושבת שזה באמת אחד המוצרים הטובים שכדאי להשקיע בו. עוד פריט נוסף שהייתי רוצה להמליץ לכם, כי שאלתם אותי פשוט נונסטופ, כל פעם שהייתי עם האודם הזה, וגם אותו ניתן להשיג בספורה, זה בעצם האודם האדום של קט וון די, והגוון המפורסם הוא סנטה סנגרה? כאילו אני ממליצה לכם ואז אני נופלת בשמות, איזה מביך. זה הגוון שתמיד עליי, ואתם תמיד שואלות אותי איזה אודם, איזה אודם מהמם, איזה אדום יפה, מה הגוון? זה הגוון של קט וון די, מספורה. עוד פעם, אני חושבת שאולי אני אעשה סרטון מה כדאי לקנות מספורה? פתאום כשאני חושבת על זה, יש לי כבר לפחות 3 מוצרים שאני מסיימת וקונה שוב בספורה, ואפשר להשיג אותם רק בספורה. אז אולי אתם רוצים סרטון על זה, על איזה כמה מוצרים, כאילו הטופ פייבוריט שלי שכל הזמן אני באה וקונה מספורה? אם אתם תרצו סרטון כזה, תעדכנו אותי למטה, שאני יודע כמה אנשים רוצים את זה. לפריט הבא שהפתיע אותי ואני מאוד נהנית ממנו, זה בעצם סטיק מאץ' מאסטר קונסילר של מק. אני משתמשת בגוון 9.0, וזה בעצם הקונסילר שאני משתמשת בו להערות, לא, לכאויות, כאילו כברונזר. וואו, איזה מאפרת לא מקצועית, טוב שאני יודעת מושגים. אז בכל מקרה, אני משתמשת בקונסילר הזה כברונזר, ככה להקעות ולהצליל, להצללות, זה המילה שחיפשתי. קודם כל, אני אוהבת את הגודל, מאוד קומפקטי, אפשר להניח אותו לנסיעה, לתיק קטן, לתיק גדול, לא תופס המון מקום. זה אחד, 2, יש המון חומר, אתם יכולים לראות שאני ממש חורשת עליו. 3, הוא מתשטש בצורה כל כך קלה, הוא כל כך חימתי, אפשר לטשטש אותו עם מברשת וגם עם הביוטי בלנדר, כאילו בשנייה וחצי הוא כבר מתשטש ועושה את העבודה. אז ברגע שאני מסיימת אותו, אני בהחלט הולכת למק ואני רוכשת עוד כמה כאלה. נקסט, עוברים למוצר טיפוח שנשאלתי עליו כמה פעמים, והייתי רוצה להמליץ לכם את המסכת בוץ משמן זרעי קנאביס של החברה SR Cosmetics. SR Cosmetics זו בעצם חברה כחול לבן, חברה ישראלית משלנו, ויש להם בעצם את הסדרת ה-DMA Collection. זו בעצם סדרה שמבוססת על קנאביס, על שמן של הזרעים האלה. מה שהמסכה הזו עושה, זה בעצם קודם כל היא מסכת בוץ. זה אומר שהם עורכים אותה והיא מתייבשת. דבר שני, זו המסכת בוץ היחידה שיש לי שאפשר להניח אותה גם מתחת לאזור של העיניים וגם על הצוואר ועל אזור הדקולטה. האזור שלנו מתחת לעיניים הוא שווה מבחינת רגישות והעובי שלו לאזור שלנו של הצוואר והדקולטה, כלומר זה אזור מאוד רגיש, ובדרך כלל מסכות בוץ אסור לשים באזור הזה, כי מן הסתם אנחנו לא רוצים שהאזור העדין הזה יתייבש עוד יותר. אבל המסכה הזו היא מיוחדת, ולכן אפשר להניח אותה מתחת לעיניים. בעצם מה שהיא עושה, חוץ מזה שהיא משפרת את המרקם של האור שלנו, מנקה אותו מרעלים, עוזרת להתחדשות האור, היא גם מונעת הזדקנות. אני פעם אחת נתתי אותה לאימא שלי, והיא באמת אמרה שקצת זה עשה לה כזה סוג של טשטוש בקמטים מסביב לאזור של השפתיים. זו גם מסכה שהיא לא מתבזבזת מהר, כלומר מניחים ממש קצת ואפשר למרוח אותה ככה בכיף על כל הפנים. ובנימה זו הייתי רוצה לציין גם שהחברת SR Cosmetics עורכת מדי שנה כנס מקצועי
בסימן חדשנות, עתידנות, השקת סדרת מוצרים מהפכנית, והיה לי לכבוד, ו-SR Cosmetics הזמינו אותי לכנס שהם הולכים לערוך השנה, ממש בחודש אוקטובר, בחודש הזה. אני ארשום לכם בתיבת המידע את הטלפון ופרטים לגבי הרשמה לכל מי שמעוניינת, במידה ויש לי קוסמטיקאיות ובמידה ויש לי מקצועיות שצופות בי, אז ממליצה לכם להתעדכן. ואחד לפני אחרון שהייתי רוצה להמליץ עליו, ככה בעדינות עברנו לטיפוח, וכאן אני מתייחסת לטיפוח של המברושות. אני כבר תכף מסיימת את זה. אוי, איך זה מתאים לי לרקע. בעצם מדובר במנקים מברשות של אופרה קוסמטיקס, ולמה אני בוחרת ספציפית לדבר עליו? קודם כל, בגלל הגודל הקומפקטי, אני מאוד אוהבת לקחת דברים כאלה לחול, ויש מצב שגם בחול הקרוב אני אקח אותו. אני טסה בסוף החודש, אבל אני דיברתי על זה בסרטון בואו להתארגן איתי, אז ככה שתצטרכו לחכות לסרטון הזה כדי לדעת לאן אני טסה. ואם כבר אנחנו מדברים על טיסה, האם בכלל בא לכם שאני אעשה אולי איזשהו סרטון שאני מראה לכם איזה מוצרים אני לוקחת איתי לחול, אם זה מוצרי איפור או טיפוח? אם מעניין אתכם משהו בסגנון, תעדכנו אותי למטה ואני אדאג לצלם את זה לפני שאני אורז את הכל. אז כן, המנקה מברושות הזה מנקה מעולה. באמת לא צריך יותר מדי להתעסק עם המברשות ועם החומר. אני מתיזה אותו או על פד צמר גפן או על נייר מגבת, כן, ככה קוראים לזה, ופשוט מנקה את המברשת. שוב, מאוד אוהבת שזה קומפקטי, מאוד אפקטיבי, יעיל, באמת שווה את הסכום הזה, ואני חושבת שאני אצטרך להתחדש בעוד אחד לפני שאני טסה. וכן, אני חושבת שכשיש לך מברשות יקרות איכותיות, אז כן כדאי להשקיע קצת בחומר שמנקה אותם בכל זאת, כדי שאנחנו איכשהו נשמר אותם, וכדי שהם באמת ישמשו לנו לאורך זמן. ואם כבר לשמור על המברשות שלנו עם מוצרים נכונים, אז הייתי ממליצה לכם שוב החודש על הדבר הגאוני הזה של סיגמה. סיגמה המציאו סקראב למברשות, סקראב לניקוי מברשות. בעצם יש לנו כאן סבון כזה מגומי שבעצם מנקה את המברשות. אני השתמשתי בראשון שלי לניקוי מברשות וגם לניקוי הביוטי בלנדרס, וגיליתי שמן הסתם הסבון נשטף לי יחסית מהר, אז הפעם אני הזמנתי עוד אחד, והפעם הוא משמש לי אך ורק בשביל הביוטי בלנדר. אז ככה שאני לא יודעת מה הם שמו בסבון הזה, תקשיבו. עד עכשיו השתמשתי בסבון פרי, בסבון כלים אחר, השתמשתי בסבונים מוצקים ובסבון של הביוטי בלנדר עצמו, אבל כמו שהסבון הזה של סיגמה ניקה לי את הביוטי בלנדרס, אני עוד לא מצאתי סבון כזה. כל כך יעיל, כל כך פשוט, לא צריך לשפשף אותו יותר מדי, כי בדרך כלל מה שקרה זה שכשאני משפשפת יותר מדי את הביוטי בלנדר, כי אני לא מצליחה לנקות אותו, אז הוא לפעמים נקרא אצלי גם בגלל הציפורניים, וגם שאני כאילו מתחילה להתעצבן כי זה לא מתנקה. אני חושבת שזה באמת תכשיר מעולה שישמור לכם על הביוטי בלנדר, הוא גם קומפקטי, אז אפשר גם בהחלט לזרוק אותו לנסיעה ולהשתמש. יש לך כזה כאן כאלה שאפשר להדביק לכיאור ופשוט לנקות את הביוטי בלנדר. וזהו, אנחנו הגענו כבר לחלק של המאכזבים. שוב, לא היה לי משהו מאוד מאוד קריטי החודש שככה יחזב אותי, וישבתי ובכיתי ליום ולילה ואמרתי למה בזבזתי על זה כסף. לא, זה לא קרה. אחד הימים כשאני עשיתי ככה סדר בסטודיו, קניתי איזה אלכס חדש, ככה שיניתי קצת את כל הארונות, את כל המיקומים, ועברתי על האזור של הפלטות הצלליות שלי, ואתם יודעים כמה אני אוהבת את החברה אנסטסיה ברלי הילס, וכשפתחתי את אחת הפלטות האהובות עליי, שזה בעצם, איך קוראים לה בכלל? World Traveler. עוד פעם עם השמות. אז כשפתחתי אותה, באתי לעשות איתה איזשהו לוק שהוא כאילו ישלב את הצבע הכחול, והיא נפלה לי מה, כאילו, זה מה שקרה. כאילו אני באתי להרים אותה וכאילו זה מה שקרה. אבל כן, כנראה הדבק התייבש במדינה החמה שלנו ופשוט האריזה התחילה להתפרק. אבל קצת מבאס אותי, כאילו אריזת הקרטון הזאת נותנת וייב מה זה זול, אבל לא יודעת. ועכשיו הם מוציאו עוד פלטה חדשה ואני רציתי לקנות,
ואז נזכרתי בפלטה הזו שהתפרקה לי, ואמרתי, לא יודעת אם אני רוצה לבזבז 40-50 דולר על פלטה שעוד שנה תתפרק לי, זה יהיה קצת מעליב כזה. אני צריך להגיד להריף שהדביק את זה עם איזה דבק סיליקון שמדביק קרטון. והגענו לשלב ההגרלה החודשית שלנו. אז הזוכה של ההגרלה הקודמת מופיעה בתיבת המידע, ואת צריכה ליצור איתי קשר בעמוד האינסטגרם, או שאני חושבת אני אשלח לך הודעה. והמוצר שאני מגרילה לכם בחודש הזה הוא בעצם דואו של סומק בעיר וקצת יותר בעיר של החברה הגרמנית דוקטור האושקה, שזו בעצם חברה שהיא טבעית, לא נוסעה על בעלי חיים, אז ככה שלכל מי שחשוב לנושא הזה, יש לכם כאן הזדמנות לצאת ולהיכנס להגרלה. מה שצריך לעשות זה, כמו תמיד, להיות רשום לערוץ היוטיוב שלי, לערוץ הוולוגים, לעקוב אחריי באינסטגרם הראשי, באינסטגרם ביוטי, ואחרי העמוד של הסלון היופי שלי. אני ארשום לכם למטה את כל הלינקים ואת כל התנאים, וההגרלה הזו נסגרת במומלצי חודש הבא. וכשאתם נכנסות ועוקבות ועושות את כל מה שצריך, אני אשמח שתגיבו למטה את התגובה שאתם תרצו להגיב ואת השם שלכם באינסטגרם, כדי שאני אדע איך למצוא אתכם ואיך ליצור אתכם קשר. אז זה היה הכל לסרטון של היום. אני מקווה שנהנתם מהמומלצים שלי ותאמצו חלק מהמוצרים שהמלצתי לכם. אני גם אשמח לשמוע מה המומלצים שלכם שאתם הייתם ממליצים לי להתנסות ולראות, ובבקשה תענו על כל השאלות ששאלתי אתכם במהלך הסרטון הזה. באמת חשוב לי לדעת אם תרצו את הסרטונים שהצאתי לכם או לא, כדי שככה נתכונן מראש לפני הטיסה שלי. וכן, שיהיה בהצלחה לכל מי שנרשם, שיהיה לכם המשך שבוע מקסים ונעים. אני מאוד מקווה שהטמפרטורות בחוץ קצת ירדו ויהיה לנו קצת יותר קריר, כי אני כבר לא יכולה עם החום הזה. אז שיהיה לכם המשך יום מקסים, תודה רבה לכם על הצפייה, אני מאוד אוהבת אתכם, ואנחנו נתראה איתכם בסרטון הבא.